יש איזה ביטוי יפה שאומר, עדיף לעשות אש קטנה ולשבת קרוב, מאשר אש גדולה ולשבת רחוק. הרעיון היה ליצור מפגש בין קבוצת נערים מכליל, יהודים, לקבוצה של נוער מוסלמי מהכפר דנו. לא יצא לי בכלל להכיר נוער ערבי, ונורא עניין אותי להתחבר, ובגלל זה הצטרפתי למפגשים. אני חושב שיש פה הזדמנות אדירה למפגש עם תרבות אחרת, עם שפה אחרת, עם אנשים שונים. جيت لهون عشان نتعرف على اصدقاء جداد وعلى واو لغتي العبريه اكثر وعشان ان اول علاقه بيننا انه كيهود وعرب. אתם תמימות. בתוכי הרגשתי, זהו, אנחנו מביאים את השלום. וזה כל כך מהר פגש את המציאות. המפגשים היו ממש אחרי אירועי מאי, אז לכן היו הרבה חששות. אני בחס אנו פי חוואג'ז נפסיה בין היהוד ובין הערב. זה לא היה קל, כי גם להביא את אירועי מאי, וגם להביא את חוק הלאום, וגם להביא כל מיני סוגיות של פחדים, והם לא יקבלו אותנו, הם שנאים אותנו, לא רוצים אותנו. היה ממש מורכב לשמוע את הנרטיב של האחר ולהבין אותו. حسب رأي الشخص ما كناش لازم نوصل لهيك وضع لأنه أنا ضد العنف كان ممكن ينحل بطريقة أفضل. بن أدمين وكلنا عايشين بدول لوحدة ومجبورين نتقبل بعض ونعيش بتعايش مع بعض. باو يش مكوم. היה מפגש של משחק. אני ויותם החלטנו שאנחנו לא נתערב. כן. וואו, והם מה לא עשו? גם שפת סימנים וגם כל מיני דברים, והתאמצו כל כך כדי להסביר את עצמם ולהבין אחד את השני, ובסוף לעשות את המשימה כמו שצריך. كانت الفعالية كتير مميز وكان في كتير تعاون كبير وكان كل واحد في منا له دور وكانت كتير ناجحة لأنه تعاوننا مع بعض وهيك كانت حلوة. بيتر امرا خيبو شينوي تعاون تعاون انا جاي اجي تعاون محبه اهبه منيح واحد يحلم ويكتب والاخر الحلم بين الحقيقه هاي حقيقه احنا حلمناها واحنا عايشين هاي الساعه وبتمنى الوقت الجاي تكون الاحلام اكبر وتكون هاي المجموعه اكبر مش بس عندنا والمجموعة مجموعات كبيرة من هون أنا بتمنى بس إن شاء الله نكبر وننجح مجموعات أكثر مسبيك شي من عراء أخد أمرت لي خوفة شلي להיות בן אדם אני בשבילי זה להזיז את כל העולם מה שבשבילי הוא מרגש זה שהם יצאו עם פה עם שאלות עם סקרנות. אני רוצה ללמוד ערבית. אני רוצה שהפרויקט הזה יימשך. אז כן, היו הרבה קשיים, אבל בסוף, אתה יודע, עשינו את זה. עשינו את זה. שאלת את זה, כי...